פרופסור אבי דיסקין נמצא לנו בזום? בזום. בבקשה, פרופסור אבי דיסקין, בבקשה. שלום לכולם, עקבתי אחרי רוב הדיון, ואני מוכרח להגיד שיחסית לדיונים קודמים מאוד נהניתי, למרות שיש חילוקי דעות די קשים, אני חושב שכולם, גם דוברי האופוזיציה, שהיו רוב הדוברים, יש פה רק אחד מהקואליציה. אלעזר, כשמישהו בזום ואתה מפריע לו, זה קוטע אותו. לא מפריע לו, הוא אמר משהו, רציתי להגיד לו. תודה, אלעזר. לא יודע מי דיבר פה מהקואליציה. אלעזר. אין פה קואליציה. רוטמן מדבר בשביל כולם. לא, שפרופסור דיסקין שאני לא מכבד אותו, ידע את זה. אלעזר, אתה מפריע לאדם שמדבר בזום. אי אפשר ככה, תן לו בבקשה לדבר. בסדר, שלא יחשוב שמישהו מאיתנו חס חלילה מהקואליציה. אל דאגה, אף אחד לא חשש. חבר. אני מוכן להגיד שאלעזר לא הפריע לי לדבר כשהופעתי בבד אחד אצלו, ואני מקווה שהנוהג שהיה קיים אז יתקיים גם עכשיו. אני רוצה לדבר... אברהם זה אופר, אני כן תמיד הפרעתי לך לדבר, אז אני אמשיך את המסורת. זה נכון, זה נכון אופר. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אני אגיד דבר ראשון משהו לגבי הפרדת רשויות. אני חושב שיש פה... היא הבנה בסיסית. אני אספר סיפור. ב-1867 עיתונאי והוגה מאוד מפורסם שמוזכר לעתים קרובות בסדרת קראון בנטפליקס, וולטר בג'וט, כתב ספר שנקרא בשם המוזר The English Constitution. שם מוזר כי כידוע באנגליה ובריטניה אין חוקה. עכשיו, הוא תיאר תופעה שהייתה קיימת עוד לפני שבעצם הייתה דמוקרטיה, עוד לפני שהייתה זכות בחירה לנשים באנגליה. והתופעה הייתה שמה שקורה הוא שקיימת רשות מבצעת, מה שהם קראו אז הקבינט, יש פרלמנט, והקבינט נשען בעצם על רוב הפרלמנט. אז להלכה, בעצם במשטר הפרלמנטרי הזה הם המשטרים הפרלמנטריים, הפרלמנט הוא הגוף העליון, הוא שולט, הוא קובע את הממשלה, הוא צריך להניק לו רוב. אבל ציין בג'וט תופעה מעניינת, שמרגע שקיים רוב, כידוע בבריטניה בדרך כלל לא רוב קואליציוני, כי היו כמה קואליציות מאז המלחמה, שתיים נדמה לי, מרגע שנקבע רוב, בעצם היפוכי השלטון, יש היפוכי שלטון, ומי ששולט זה בעצם הממשלה, שולט בפרלמנט. כל עוד היא מצליחה להחזיק מעמד. עכשיו, זה לא מצב של הפרדת רשויות, כמו שניסו לקיים בארצות הברית, על סמך מונטסקי, ששם ניסו ליצור איזה איזונים בבלמים, גם בין המדינות לבין הממשל הפדרלי. זה דבר שהתפתח באופן אבולוציוני, ולמרבה הפלא הוא מאפיין את הרוב המכריע של המשטרים הדמוקרטיים שרובם משטרים פרלמנטריים. כלומר, בפועל אין הפרדת רשויות, וגם להלכה אין הפרדת רשויות. להלכה בין שתי הרשויות המחוקקת והמבצעת, מה שקורה הוא שלהלכה הפרלמנט שולט בממשלה, למעשה קורה ההפך, כל עוד הממשלה שומרת על הרוב. זה דבר שמאפיין את רוב המשטרים הדמוקרטיים. צריך לדבר על הרשות השופטת. עכשיו, אם בודקים את המספרים, בישראל דווקא השליטה של הממשלה בפרלמנט היא מהנמוכות בעולם. היא לא מהגבוהות בעולם. אולי הנמוכה ביותר מהעולם הדמוקרטי. אני לא מדבר רק על התקופה האחרונה שכולנו זוכרים אותה עם... הבחירות החוזרות ונשנות וכיוצא בזה. אבל אם נסתכל לכנסות הראשונות שהיו כאלה שטענו לגביהן שיש שלטון דיקטטורי של בן גוריון וכיוצא בזה, שתי הכנסות הראשונות שכיהנו מ-49 עד 51, מ-51 עד 55, היו שש ממשלות. כל ממשלה כיהנה בערך שנה, ולמעט אחת, חמש נפלו בגלל אובדן הרוב הקואליציוני. לכן להגיד שיש פה איזה משהו חריג שלא קיים בעולם,
אני לא אומר שלא קיים פה דבר בעייתי, אבל ודאי שלא קיים פה משהו חלק. אז על זה תשים את הדגש. זה פשוט לא נכון. אין בחירות אזוריות בישראל. עכשיו אני רוצה להגיד, גלעד, אתה הדובר הבא. אתה יכול בבקר, גלעד. מותר קריאות ביניים. אבל כן, אבל בסדר, אבל אל תפריע לבן אדם שנמצא בזום. קריאות ביניים לבן אדם שנמצא בזום מאוד מאוד מפריעות. אתה יודע, כשאתה היית בזום, עשיתי כמעט מכל משמר לשמור עליך. הכל בזה? כן. מוכל טובות. עכשיו, לגבי הרשות השופטת, באמת חבל להיכנס לוויכוח. יש בעיה במדינת ישראל שהיא באמת כמעט ללא אח ורע בשום מקום בעולם. ולרשות השופטת, יכול להיות שהחוקים שהקואליציה מנסה להעביר, תהפוך את המצב ותעשה אותו מצב גרוע ביותר. אבל המצב כיום, כפי שהתפתח בעצם בלמעלה מ-30 השנים האחרונות, ושלרשות השופטת יש כוח שכמעט אין לו אח ורע, גם כלפי הרשות המחוקקת וגם כלפי הרשות המבצעת, ואני באמת לא רוצה להיכנס לפירוט, כי אני לא באתי להתווכח. אני בא להגיד דברים שאני אומר מעומק ליבי. ואני אומר אותם מעומק ליבי, שאני אגיד לכם מה שבאמת מטריד אותי. מה שמטריד אותי באמת זה לא החוקים, זה לא הסעיף הזה או האחר בחוק. זה לא הצעות להסתייגות, שלפי דעתי נשמעו הצעות להסתייגות בישיבה היום, שאני הייתי הולך לקראתן, הייתי מקבל אותן. גם מסגלוביץ', גם ממלינובסקי, גם מגלעד קריב. מה שקורה היום בעם זה קרע נורא, קרע נורא. עכשיו אני אגיד ב2-3 מילים לגבי החוק. ובוא תחתור. אני מכיר את הצעת החוק הזו. לאורך זמן, מאז שהיא עולה לראשונה בכנסת, וכשדנו בה לפני הכנסת, הציגו לפניי כל מיני מוסכים. אני חושב שההצעה הזו הלכה כברת דרך ארוכה ביותר, ארוכה ביותר. הרי מלכתחילה אמרו, יפטרו את כל השופטים, ימנו שופטים חדשים, יגדילו את בית המשפט. זה התרבות. כל מיני דברים שלא אפשריים כרגע, לא אפשריים כרגע. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל העובדה היא, אני למשל הייתי מציע, אני עצה פוליטית, אני מציע אותה לשמחה רוטמן וליריב לוין, אוקיי, מכריי וידידיי, שאני מעריך. הרי נאמר לגבי המינויים, 2-1-1. אם אני הייתי פוליטיקאי, הייתי, הרי לא מדובר בעצם על שני הראשונים, הבא אחריהם והרביעי. מדובר על 4 מינויים, ומעלה, מעל 4 מינויים. אני הייתי מציע לעשות כל מאמץ אפשרי כדי שהמינוי הראשון יהיה מהסוג השלישי, בהסכמה עם שופט של בית המשפט. לכן הבהרנו את זה בנוסח, כי זה באמת היה לא ברור. ככה זה מנוסח. פוליטית זה לפי דעתי מה שראוי לעשות, נוכח הקרע בעם. עכשיו, עוד עצה שאני נותן שהיא לא עצה של איש מדע המדינה, והיא לא עצה משפטית, היא עצה של אזרח מודאג. הרי כולנו רואים מה קורה פה. הרי הדאגות שמביאים, למשל באגף תקציבים, זה לא בגלל החקיקה, אלא בגלל מה שיוצא בגלל החקיקה. ההפגנות, האלימות, השנאה הנוראה שקיימת. איך אתה יודע את זה? פרופסור דיסקין, איך אתה יודע את זה? אני חושב שכל מי שאדם, עיניו בראשו, יודע את זה. אולי שיבוא אגף התקציבים לכאן. אפשר לא להפריע לו, אלעזר. כן, אבל אולי שאגף התקציבים יבוא לכאן, לא צריך פרשנים לאגף התקציבים. אבל אלעזר, הצעתך כבר נרשמה, אתה מפריע לפרופסור דיסקין כדי להציע לו את אותה הצעה שכבר הצעת? תודה. אני מציע עכשיו שבמקום הערות סרקסטיות, באמת כולנו נעשה את המאמץ לאחות את הקרע הזה. אני חושב שאולי קרו פה דברים שאי אפשר להפוך אותם. אי אפשר להפוך אותם. אבל באמת הצעת החוק שמונחת לפנינו שונה מכל מה שהיה בעבר. הקואליציה, שכמו שאמרתי קודם, בכל המשטרים הפרלמנטריים, היא שולטת בפרלמנט, ואגב, היא גם שולטת במינויים. כי במשטרים פרלמנטריים בדרך כלל מה שקורה זה שמי שנמצא בשלטון, הפוליטיקאים שנמצאים בשלטון, הם קובעים בדרך כלל את המינויים. זה מה שקורה בדרך כלל. נכון שיש ייעוץ,
גוף מייעץ, השופטים מייעצים, אבל בדרך כלל מי שנמצא בשלטון במשטרים הפרלמנטריים, לא בארצות הברית. בדרך כלל. רק פרופסור דיסקין, רק בבקשה תחתור לסיום, כי... אז זה הדבר שקיים. עכשיו, התפקיד שלכם, ואני עכשיו אומר את זה כאזרח, הוא באמת להסתכל בחוק הזה לגופו של עניין, לא בצורה נגחנית. אני מציע לאנשי הקואליציה להתייחס להסתייגויות. אני לא רוצה לציין אפילו באופן ספציפי, אני יכול לציין באופן ספציפי, ולהגיע לנוסח מוסכם על ההסתייגויות. אפשר לשנות את החוק. ואני מציע לחברי האופוזיציה להסתכל על כברת הדרך שנעשה ועל הפער בין החששות לבין מה שמונח לפנינו. מה שמונח לפנינו עכשיו בלי קבלת ההסתייגות הוא לא מצדיק את החששות. תודה. תצילו את העם הזה מהקרע הנורא שאתם מוליכים אותו אליו. אני מבקש. תודה רבה פרופסור דיסקין. תודה רבה.